שאלתי פעם את שי טובלי, גם מורה מואר ישראלי, שאלתי, תגיד, אחרי שהם מתעוררים, אוקיי, זה קורה, אז תגיד, אתה איכשהו יכול לשלוט בתהליך? הוא אמר, שמע, לא... באיזה תהליך? אחרי שהתעוררת? בשכבות. רק צריך לדייק, אחרי שהתעוררת או תוך כדי? תמיד תדייק לי, אחרי או תוך כדי? בהתעוררות ההתחלתית. התחלתית, אוקיי. הוא אמר, לפעמים היו... האם אתה יכול לשלוט בתהליך? באיזה תהליך? אז רק שנייה, שאלתי, לא, שאלתי, תגיד, זה לא מעמיס מדי, איך אתה עומד במעמסה וכל זה? אז הוא אמר, שמע, לא תמיד, לפעמים גם כשאני לא רציתי, היקום נתן לי תובנות, פתח לי דלתות, כשהייתי נגיד במצבים שלא לעניין, לא מתאימים, הוא נתן לי כמו זרנוק ככה. אז איך אתה משלב את הכל בחיים? אז אני מסביר לך, אני לא יכולה להתקשר לך. או שנגיד, אוקיי. הוא חזר על אותו שאלה במילים בחדשות. הוא אומר את אותו דבר. הוא שואל שאלה פשוטה, הוא כרגע מעניין אותו יותר לעשות X, איך תוך כדי זה הוא יכול לעשות Y שפחות מעניין אותו. זה מה שהוא שאל. תשובה, אי אפשר. אתה בבעיה קשה וחמורה, ואני מסביר לך שיש פתרון אחד. אם תגיע לסוף הדרך, אתה תוכל בכל דבר להשיג כל דבר. מה בא לך להרגיש היום? X. עכשיו, את אותו X אתה יכול להשיג בכל פעולה. אתה יכול בכל פעולה שתעשה היום לחוות את אותו תחושה שאתה רוצה להשיג. תבחר מה אתה רוצה להרגיש. כאב, פחד, הנאה, תשוקה, לא, מה שאתה רוצה. כל פעולה בעולם יכולה לספק לך את כל תחושה שאתה רוצה. אז פתרנו את הבעיה. כאב, אין דבר כזה, לא בא לי על זה, כי אני רוצה משהו אחר. תחושה אחרת. אתה יכול להגיד לא, אם אתה רוצה, עוד פעם, יש, אם אתה רוצה. לפעמים אתה אומר, אני לא רוצה. בוא נצמצם את עצמי ונגיד שפה אני יכול, פה אני לא יכול. זה לא תחושה, זה תובנות, זה תובנות שלך. את כל התובנות האלה אתה יכול להשיג אותן, את התובנות ואת התחושות ואת כל זה, אתה יכול להשיג מכל פעולה. נגיד לדוגמה שאתה יש לך או לקרוא את הספר להיות אלוהים, או נגיד ללכת לדואר, סתם דוגמה. אם אתה מספיק רוחני, אז אתה יכול בדואר ללמוד דברים על עצמך, על החיים, על היקום, על המציאות, מה שזה לא יהיה, לא פחות מזה, כל ספר אחר. יש, אלוהים כתב ספר. זה כל מה שיש, זה אותו ספר. אתה יכול מכל דבר להשיג את אותה מסקנות. הספר להיות אלוהים הוא חלק מהספר שאלוהים כתב. אלוהים כתב את כל הספרים, וזה אחד מהספרים. אם אתה באמת תבין את זה, אז אתה לומד, כל הזמן אתה בלמידה, מה זה משנה אם זה דרך זו, דרך משהו אחר. השאלה בעומק, כי בספר להיות אלוהים יש לך עומק יותר גדול. אבל בעיקרון אתה יכול להשיג את אותו עומק גם בכל תהליך גשמי. רבי נחמן פעם אמר למישהו, מה אתה חושב? הוא אמר למישהו, היה מישהו שאמר לו שקשה לו לדבר עם אנשים, כי הוא בדיוק אמר, קשה לו לדבר עם אנשים, כי ראש לא מרוכז בדברים עמוקים. אז הוא אומר לו, נכון, גם לי הייתה בעיה כזאת. הוא אומר לו, אבל בסוף אתה יכול להגיע למצב שאתה משוחח שיחת חולין ותוך כדי זה אתה לומד, תורה. הוא אומר לו, אבל מה אתה חושב, שלכל באים בבת אחת? כאילו מה אתה רוצה, את כל מה שאפשר להשיג בבת אחת לקבל? תעבוד, תזיע, תשקיע, עד שתגיע למצב שאתה תוכל את כל ההשגות הרוחניות וכו' וכו' להשיג אותם בדיבור גשמי. כשאתה יכול לדבר על דברים גשמיים והמוח שלך, יש לך כאילו שתי שכבות, פנימי חיצוני, ולא משנה מה קורה בשכבה החיצונית, בשכבה הפנימית אתה מחובר לאותו מקום. עכשיו יש לי עוד שאלה קטנה. על זה? למה שאמרת למשפט האחרון בדיוק, וזו השאלה הבאה שלי בסדר פה, שיש מצב, שמעתי, יש מצבים בחיפוש הרוחני, אוקיי? מתי שהפנימי חיצוני, מתי שהעומק בשטחיות, מתי שהעומק כל כך שואב אותך, עמוק, כל כך עמוק, שאתה יכול לעצום עיניים תוך רגע להתנתק ולחזור אחרי 3 שנים, נגיד, לחזור לחיים בחזרה אחרי שבוע. אז מה השאלה? 3 שנים הגעת לשבוע, אוקיי. לשבוע, שבועיים, כאילו אתה לא... שבועיים כאילו. אתה נשאר וכאילו ו... נו נו. אז שאלתי אם אתה... אז מה קורה בשבועיים האלה? לא. שאלתי, אם אתה מחליט לחיות כאילו פה את החיים, לא לנסוע לאיפשהו, למגזר ששם ישמרו עליך ו... לא בטוח שישמרו עליך, יכול להיות שפעלה יעדגו אותך גם כן. אז איך אתה מפתח, איך אתה שולט על זה? על מה, על מה, על מה, איך אתה שולט על מה? על הגוף? או שעל זה שאתה מתנתק וחוזר, או שאתה מתנתק ולא חוזר, או שרק שנייה... אתה שאלת איך אתה שולט, על מה? איך אתה מפתח? על ההתעוררות ההדרגתית.
מה אתה רוצה, לא, איך אתה מפתח על מה? איך אתה מפתח להיכנס פנימה, החוצה? להיכנס פנימה והחוצה. תשובה, בהתחלה אתה לא יכול לשלוט, אתה לא יכול לשלוט בזה. אתה לא שולט בכלום. אתה לא שולט במה שאתה רוצה, אתה לא שולט במה שאתה עושה, אתה לא שולט במה שאתה מרגיש, אתה לא שולט בכלום. בסוף אתה שולט בהכל. אתה מחליט אם להיות קיים או לא, אתה מחליט אם לרצות או לא, אתה מחליט מה להרגיש, מה לחשוב, מה להבין, מה לדעת, הכל. זה התשובה. ויכול להיות תשובה מסוימת ששם יש איזה שהן ישויות שלא... שום ישויות זה שום כלום. רק שנייה, לא ייתנו לך להתאמן סמוק מדי, אלא יזרקו אותך. עוד פעם. יש מצב ששם, זו גם מה ששמעת, ששם יש ישויות של מפתחות, ולא ייתנו לך להתאמן סמוק מדי ויזרקו אותך לחיים? תשובה, הכל נכון כשאתה באמצע החיפוש. כשאתה בסוף החיפוש,